שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר שלנו וביוטיוב. נמצא איתנו היום כבוד הרב שלמה אבינר. שלום כבוד הרב. שלום הצופים, שלום הצופות. אני מבקשת לדבר איתך על סערה שמתרחשת כרגע בימים האחרונים. זמר מפורסם מאוד, פופולרי מאוד, יש לומר, בקרב הרבה מאוד ילדים ונוער, גם מבוגרים כמובן, בעיקר בקרב הציונות הדתית, חנן בן ארי, מוציא קליפ חדש, שיר חדש, ומלווה את השיר וידאו קליפ שבו יש נשים רוקדות, ברגעים מסוימים לא הכל מאוד צנוע, אם ננסח בעדינות, יש המתלהבים ויש המתנגדים. נשאלת השאלה דווקא בהיבט של ילדים ונוער, איך אנחנו אמורים לנהוג מבחינה חינוכית? טוב מאוד שיש סערה, סימן שיש אנשים בריאים ונורמליים ומבינים שצריך להיות צנוע. אדם מבוגר צריך להיות צנוע, וגם ילד קטן צריך לחנך אותו לצניעות. כמובן, אם ילד קטן בן שנתיים מתעסק בשכנה בת שנתיים, לא נרביץ לו. אבל אנחנו לא, איך אומרים, נכניס לו לפה ולעיניים דברים אסורים. צריך להתרגל אותו לדברים כשרים. אם הוא בר מצווה, אין בכלל מה לדבר. וגם אם הוא מגיל שש, אין מה לדבר. זה גיל חינוך. חינוך הכוונה להרגיל את הילד שיתנהג כמו שהוא חייב על פי הלכה. ודאי שאסור להסתכל על אנשים רוקדות. גם צנועות, גם לא צנועות. לא להסתכל. כל אחד יודע את זה. מותר אדם להסתכל באשתו, באמו, בביתו, בסדר, אחותו, אבל זהו. כבוד הרב, נשיא ישיבת עטרת ירושלים, לשעבר הרב של היישוב בית אל, אבל חשוב לי לומר שכבוד הרב עוסק גם הרבה במדע, בטכנולוגיה, במתמטיקה, היה קצין בצבא הגנה לישראל, לחם במלחמות ישראל, אפילו מצא את עצמו בשליחות מעבר לקווי האויב, לא נפרט יותר מדי. חשוב לי לומר את הדברים כדי להבין שהרב מחובר היטב למציאות חיינו לאורך כל השנים. אני שואלת אפילו כאימא לילדים שאוהבים את הזמר הזה, אוהבים את שיריו, איך אנחנו מסתכלים על תגובה של אותו זמר שהופנו אליו טענות והוא אומר, אלוקים לא שייך לאף אחד. אני בא ממקום שמח, כולם רוקדים בהופעות שלי. יש שיאמרו, אולי זה חיובי? וקודם כל, אני לא עוסק במדע ובטכנולוגיה. כשהייתי צעיר, למדתי, הייתי מהנדס אלקטרוניקה. אבל מאז, אני לומד תורה, מתעניין במדע. עכשיו, האלוהים לא שייך לאף אחד, זו אמירה אלילית. כלומר, אדם אלילי, הוא תופר לו את האלוהים שהוא רוצה. אי אפשר לבוא אליו בטענות, איך הוא יכול לדעת. אבל צריך להתעדכן, והיה מתן תורה. ובמתן תורה, ריבונו של עולם הודיע לנו מי הוא ומה. מה אנחנו צריכים לעשות? ובין השאר כתוב בתורה, ולא תתורו, חי לבכם וחי עיניכם. ודאי שצריך להיות שמח. התורה לא אסרה את ההנאות. אבל לא להגזים בכמות, וגם הנאות כשרות. אפשר לחשוב שאין מספיק הנאות כשרות, שאנחנו חייבים הנאות טמאות. אפשר לחשוב שאין מספיק אוכל כשר במכולת, שבגלל פיקוח נפש אנחנו חייבים לאכול טרף. קל וחומר. בנידון שלנו. לכן, ריבונו של עולם מכיר את השאלות האלה, והוא מודיע לנו מה זה בידור כשר ומה זה בידור לא כשר. פשוט מאוד. אני מבקשת להקשות קצת על הרב. צפיתי בקליפ, אני אוכל לומר שלפחות לגבי הילד הקטן שלי יותר, שהוא בגיל בר מצווה כמעט בדיוק, אני לא ססה שהוא יצפה בקליפ. ממקום אישי אני אומרת את זה, אבל צפיתי בהרבה מאוד תגובות. הקליפ זכה לחצי מיליון צפיות
ב-12 ימים. זה כדי להבהיר את גודל הפופולריות וההשפעה. אני קוראת את התגובות של עם ישראל, ורובם אומרים, יש בזה משהו מקרב, משהו מחבר. מה דעתך על האמירות האלה? אנחנו יודעים שהיצר הרע הוא יותר סימפטי של היצר הטוב. היצר הרע הוא נעוץ בתכונה החומרית של האדם, והוא מתפתח לבד. היצר הטוב צריך הרבה לימוד, הרבה מאמץ, אנחנו יודעים. אלא כמובן, מה שאני אומר פה זה לא מודרני. הנוער, באמריקה ובמערב, יש לו שלוש בעיות, כולל בעם. א', הוא אנוכי, הוא מרוכז בעצמו, מעניין אותו עצמו. אני צריך את עצמי, אני מתחבר, אני לא מתחבר, אני בא לי, אני לא בא לי. 2, הנוער הוא מפונק. כל מה שלא מסתדר לפי רצונו, אז הוא בדיכאון, הוא בלחץ, וכו'. 3, הנוער הוא עצלן. רמת הלימודים יורדת כל שנה. רמת הבחינות יורדת כל שנה. גם אוניברסיטה, הכל יורד. הוא עצלן. אז אנחנו צריכים להילחם נגד זה, ולא לחזק את הנטיות האלה. אנחנו יודעים שהחטא יותר מושך מהמצווה. אנחנו יודעים שללכת לתיאטרון יותר מעניין מאשר ללכת לבית הכנסת. לא לכולם, יש נורא אוהבים ללכת לבית הכנסת. אז אנחנו יודעים, אז מה זאת אומרת? 500,000, זה לא אומר כלום. גם אם יהיו 20,000,000, זה לא ישנה את המציאות. המציאות הוא שצריך להיות צנוע, והתניות זה חלק מהענבה, וצריך, איך קוראים לזה, דחיית סיפוקים באינטליגנציה הרגשית, אתה רוצה ליהנות מדברים כאלה, אין בעיה, תתחתן ויהיה לך מזל טוב. אני רוצה לסיום, אם כבוד הרב יכול להתייחס למקום הזה של אומן, שיכול לקרב לבבות בכל זאת. אני מדברת בדרכים קשרות כמובן, אבל יש משהו באומנות שנפתח אל אנשים, שנפתח לקהלים נוספים. בתחילת דרכו אני יכולה לומר שהמסרים היו, הכילו הרבה מסרים של אמונה. ראינו גם קליפים שנושאים אופי אחר, שמרני הרבה יותר. יש ערך בעיני כבוד הרב לשימוש באומנות לצרכים של חיזוק אמונה וגם פנייה אל ילדים ונוער בתוך זה? שלושה דברים. קודם כל, אומן, זמר, יש שלושה תנאים. זמר. א', מילים כשרות, תוכן כשר. ב', מנגינה כשרה, שמעוררת רגשות עדינים ולא רגשות נמוכים. 3, זמר כשר. ועם גוי גם כשר. מה זה זמר כשר? יהודי שומר על השולחן ערוך. אם הוא זמר גוי, מצוות בני נוח. האומן זה כמו מורה. מורה צריך להיות אדם טהור וקדוש, כמה שאפשר. זה דבר ראשון. עכשיו, האומנות היא פועלת על הרגש ועל הדמיון. זה חשוב מאוד. יש באדם מרכיב כזה. וזה טוב מאוד לעסוק באומנות, אבל לדעת שזה לא העיקר. העיקר זה לא האומנות, העיקר זה הרצינות, העיקר זה השכל, העיקר זה החובה. תפילת ישר לפרק א', עולם שמילוי חובה. אז, עכשיו, אם המצווה הזאת, אם עוררת אצלי רגשי, התלהבו, אני מתחבר אליה, אז אני הולך. אבל אם בעיניי היא לא בדיוק עולמי, אני מתרחק ממנה. אני רוצה שהכל יהיה נעים, הכל יהיה טעים, אחרת אני לא מסכים. וכיוון שיש הרבה מצוות שהן כבר, אוף,
וזה מכביד עליי, שלום עליהם. הם מכירים את השיטה הזאת, היא שיטה ישנה מאוד, זה השיטה הנוצרית, שלכן ביטלו את המצוות, והמצוות יכבידו עליהם, אז הם ביטלו. במקום זה יכניסו חוויות. הייתי בכנסייה נוצרית, אבל מי שעלה אומר זה חוויה עצומה. מנגנים, ועוגב. עוגב זה לא אורגנית הקטנה, זה גבוה 50 מטר. איזו חוויה שאי אפשר לתאר. אבל החיים זה לא רק חוויה. החיים זה חובה. צריך להיות רציני בחיים. סיכום. זה בסדר גמור שירים, זה בסדר גמור, אבל א', שיהיה כשר, ב', שזה לא יהיה כל היום. הנוער שלנו הוא מחובר לאוזנייה, כן. ומקשיב מוזיקה נונסטופ, מהבוקר עד הערב, הוא מחובר לזה כמו אל אינפוזיה. זה לא בריא המצב הזה, לצערנו. אבל לא לדאוג, היו לנו צרות יותר גדולות והתגברנו, גם על זה נתגבר. הרב שלמה אבינר, נשיא ישיבת עטרת ירושלים, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה רבה על השיחה הזו, כבוד הרב. שלום הצופים, שלום הצופות. תודה רבה, להתראות. עד כאן ערוץ טוב, מוזמנים להירשם ליוטיוב שלנו, לעשות מנוי, לקבל תכנים שלא תקבלו בשום מקום אחר. להתראות.